לכולם. יש לנו כאן תרגיל שננסה לפתור אותו באמצעות שיטת מתחי צמתים. מה הדבר הראשון שאני עושה בשיטת מתחי צמתים? בודק אם יש מקורות מתח אידיאלי. יש פה? יש. יש פה אפילו שניים. ושימו לב, אנחנו נתקלים פה פעם ראשונה בבעיה גדולה מאוד. תמיד, הרי אנחנו יודעים שמקור מתח אידיאלי יפוצץ לי משוואה. מה אנחנו עושים בשביל להקדים תרופה למכה? אני שם אדמה שתהיה משותפת לכמה שיותר מקורות מתח אידיאלי. תבדקו בכל התרגילים שעשינו, מההתחלה ועד היום, תמיד המקורות מתח האידיאליים היה להם צומת אחד משותף. כדוגמה, זה ה-20 וולט, אז כל התרגילים שהיה לכם, נגיד, היה פה מקור מתח אידיאלי. כאן תסתכלו חבר'ה, אם אני אשים את האדמה כאן, זה לא עוזר לי איתו. אם אני אשים את האדמה כאן, זה לא עוזר לי איתו. ואז אני מגיע לבעיה. למה? בואו תראו. בואו נשים כדוגמה את האדמה כאן. אוקיי? אז יופי, נסמן איזה צומת אחד, נסמן איזה צומת שתיים, צומת שלוש, צומת ארבע. כולם מבינים שצריך לעשות פה ארבע משוואות בארבעה נעלמים? כן. כולם מסכימים גם ש-V1 שווה 20 וולט? נכון. יופי. אז כשאמרת שאלת פה במיידי. מי עדיין אבל עושה לי את הבעיות? 2-3. המקור מתח האידיאלי הזה, חבר'ה, מפיל לי גם את משוואה 2 וגם את משוואה 3. למה? אם תרצו, אני מזכיר לכם, אם נרצה לחשב את זרם קצר של צומת 2, מה נקבל? שהמקור מתח האידיאלי ייתן לי מינוס אינסוף, פוצצה המשוואה. ננסה לעשות את אותו דבר בצומת 3, המקור מתח האידיאלי יפוצץ לי את המשוואה השלישית. אני נותר חבר'ה עם משוואה בארבעה נעלמים. קצת בעיה. הסיטואציה הזאת אגב דומה לדבר כזה, שאגב מטפל בו בהמשך. אם יש לי מקור זרם באמצע, אוקיי? ואני רוצה לפתור את התרגיל בזרמי חוגים. מה אמרנו? שזה מפיל לי שתי משוואות. אז מה עשינו עד עכשיו? שתי אופציות. אופציה ראשונה, אדוני, תעבור למתחי צמתים. קל נורא. או שמה נעשה? משפט ושי, ואז הכל מסתדר. זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות פה היום. אוקיי? אז עד היום הייתי רואה תרגיל כזה, מה הייתי אומר לכל התלמידים? רבותיי, עזבו מתחי צמתים. אני לא יודע להסתדר עם זה. נפתור את זה עם זרמי חוגים. אגב, זרמי חוגים, כמה חוגים יש פה? ארבעה חוגים. כולם מבינים שהמשוואה, כאילו, נופל. אתה יכול לעשות בשי למעלה ביחד שלוש. או. אז אני יכול לכתוב ארבע משוואות, כאשר נגיד נקרא לזה I2 tag. I2 tag שווה 2, תציב, תפתור, או תעשה משפט ושי, תגלח חוג, והכל טוב ונחמד. כן, אבל אז יש לנו עדיין שני מקורות מתח אידיאלי. ומזרמי חוגים לא אכפת לי. מזרמי חוגים תבוא כל יום. זה מצוין. מי שעושה את הבלגן זה מקורות זרם. אז בזרמי חוגים אני לא מתעסק בכלל, יש לנו כל כך הרבה אופציות איך לפתור את זה. זה תיקחו בזמנכם החופשי, תפתרו. אגב, מה שאני רוצה לדעת בשאלה זה ההספק על RL. זה מה שאני רוצה לדעת, אוקיי? זה לא משנה מה תעשו, זרמי חוגים עם ושי, מתחי צמתים, מה שלא יהיה, תפתרו. יצא אותו דבר. עכשיו אנחנו נעשה את זה באמצעות מתחי צמתים, ואני אראה לכם, קוראים לזה שיטת סופר צומת. מה הכוונה? משוואה 3. צומת 3 וצומת 2, משוואות נופלות. נפלה משוואה, אני אגייס משוואה אבל חדשה. ואתם תראו שהמשוואה הזאת מתבססת על העיקרון הבסיסי ביותר של מתחי צמתים. ומזה גם תלמדו מאיפה הבאתי את ה-G1-1, מאיפה זה צמח. נראה לכם תכף. אחרי שנפתור את זה רגיל, נראה לכם דרך קיצור. אם פה... בשביל להיפטר ממקור זרם, מה הייתי עושה? משפט ושי? יש גם משפט ושי למקורות מתח. יש אפשרות להעיף את הנודניק הזה ולגרום
שלא יהיה פה יותר מקום מתח אידיאלי, והכל יבוא על מקומו בשלום. אתם תחליטו איזה שיטה יותר נוחה לביצוע. בסדר? אז בואו נתחיל לפתור את התרגיל הזה במתחי צמתים. קודם כל תסכימו איתי ש-V1 שווה 20. מסכימים? כן. איתי? לא. אני טוען שהעשרה וולט הזה, אני עדיין יכול להוציא ממנו משוואה מסוימת. אני טוען ש-V3 פחות V2 שווה 10. מסכימים או לא מסכימים? אוקיי? אם ננפח אגב את המשוואות האלה, אוקיי? זה יוצא לי 1, 0, 0, 0, V1, אוקיי? 20. זאת המשוואה הראשונה. וחבר'ה, לא לי בעיה, אני גם יכול לנפח גם את זה. שימו לב. קפים יש שם V1? 0 פעמים. מה המקדם שלפני V2? מינוס. מינוס 1, רואים את זה? זה לא טוב? כן, יש פה V1 במשוואה? לא. לא. אז הוא מופיע 0 פעמים. V1, V2, מה המקדם שלו? מינוס. מינוס 1. V3, מה המקדם שלו? פלוס. 1. V4, מה המקדם שלו? אין בכלל, זה 0. אני יודע מה, V2 שווה, מה אמרנו? 10. יופי, יש לי כרגע שתי משוואות מתוך הארבע. שימו לב שלצומת מספר 4, הכל טוב, אני יכול גם לכתוב את המשוואה הזאת. איתי? מסכימים? כן. בואו נכתוב את זה. G, זה מתחיל גם, מינוס G41 V1, מינוס G42 V2, מינוס G43 V3 פלוס G44 V4 שווה ISC R. מה זה ה-VL? מה קרה? שיהיה יותר קל לאנשים, הכפלתי... פתחת סוגריים. כן. פתחתי פשוט, הכפלתי את המטריצה בווקטור של המתחים. אותו דבר. בסדר? תעזרו לי. עכשיו, לא צריך להתבהר. יש כאלה אומרים, וואו, הרבה צמתים, הרבה עבודה. הפוך. כמה שיותר צמתים, החישוב של המוליכויות יותר קצר. דוגמה, G41. אפס. המוליכות בין 4 ל-1, אפס. אוקיי. G42. לא, קצר, לא להיבהל. אז זה מינוס 1 חלקי 12 V2. G43. זה נתק ועוד 4, זה אינסוף. 1 חלקי אינסוף, 0. אני לא כותב פה את כל זה, אני פשוט כותב 0. וב-G44 יש לי קצת עבודה. שוב, לא מעניין אותי ה-4 הזה, זה 0. 1 חלקי 12 ועוד 1 חלקי 4. מסכימים? כן. עשיתי את החישוב, זה יוצא שליש. תבדקו אותי. שליש V4. טוב, זרם קצר של צומת 4. יש לי 2 שנכנס. רואים את זה? ועוד 12. ועוד 3. ועוד 4 חלקי 12. ועוד 12 חלקי. הכל נכנס. כל הזרמי קצר נכנסים. זה יוצא, זה 3, זה שליש, זה 2, 5 ושליש. איתי? כן. אפשר לסדר את המשוואה הזאת, אוקיי? ל-0, מינוס 1 חלקי 12, 0, לא משנה, מינוס 0 או 0, כל אותו דבר, ושליש, סבור סופיים, V4, זה 5 נקודה. 3-3-3. עד לפה בסדר חבר'ה? ממש לא. מה לא בסדר? אני עדיין לא מבין את הנוסחה האדומה למעלה. מה?
נוסחה אדומה למעלה. פישט אותה, זה עכשיו. פישט את מה? זה כל זה, אפשר מטריצה. לא, אני עדיין לא רואה את זה. זה V כפול כל אחד מהם. G41, G42, G43, G44. אם תיקח את כל המטריצה, כל המטריצה, תסתכל אצלך בבקשה בקטע של התיאוריה, כתבתי את אותה מערכת משוואות. גם בכתיב מטריציוני, וגם בכתיב של משוואות. אוקיי? אז יוצא אותו דבר. הנה, אתה רואה גם, קפצתי מהמטריצה למשוואות, משוואות, הכל אותו דבר. זה יותר ברור לך? לא, כי... רגע, רגע, זה השורה הרביעית. כן. זה מובן לך? זה מובן. זה כזה, פשוט. כי פה כל אחד חצנת פעם V1, V2, V3, V4. עזוב, תתעלם מהשורה הזו, בסדר? פדיחה שלי. תעבוד ישר מכתיב מטריציוני לכתיב מטריציוני. אוקיי? יש אנשים שמשום מה זה יותר נוח להם. אוקיי, אתה רוצה? G41 אתה יודע לעשות? כן. G42 יודע לעשות. בכן, אז זה הדרך, הנה. אז אם נסתכל טוב, יש לי כרגע שלוש משוואות וארבעה נעלמים. תסתכלו טוב. חסרה לי עוד משוואה. כנגד, לדמה, צומת 3. פה החיים מתחילים להסתבך. פה צריך להשתמש בשיטה שקוראים לה סופר צומת. שאני מאוד מאוד לא אוהב, כי, לא שהיא קשה, המון המון עבודה אלגברית. ואנחנו לא באנו פה בשביל לעשות אלגברה. באנו פה בשביל לפתור את התרגיל, לקבל את המסקנה. בואו תראו עכשיו מה עושים. אפשר שאלה קטנה? כן. במשוואה V3 פחות V2 שווה 10 וולט. זה משנה אם אני לוקח את V2 או את V3? לא, לא משנה. זה לא קריטי. אוקיי? אז, ברשותכם, את המשוואות שיש לי בינתיים, אני ארכז אותם, אשים אותם בצד. אז בואו נראה. כרגע יש לי אחד, אפס, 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 מינוס אחד, אחד, אפס, הוא יצא לי, אפס, אפס, מינוס אחד חלקי 12, אפס, שליש, פה אני בכוונה שם פה חלל ריק, חסר לי, חסרה לי שורה, זה המטריצה, 4 על 4, זה V1, V2, V3, V4, זה מה שדולב רגיל, אז היה קשה לו להסתכל, ופה, מה יצא לי? 20, 10, פה יש לי חלל ריק, שאני צריך עדיין למצוא אותו, ולמטה, כמה אמרנו? 5 ו-6, נכון? עד לכאן, הכל טוב. אנחנו צריכים עכשיו למצוא את המשוואה, תחליף למשוואה השלישית. עוד פעם, אם לא היה לי שני מקורות מתח אידיאלי, לא צריך, שמים את האדמה, הכל טוב. אבל יש לי שני מקורות מתח אידיאלי. מה עושים? המתחי צמתים בעצם בנוי על חוק קירחוף לזרמים. כי אני אומר מתחי צמתים. בצומת, מה שמעניין אותי זה חוק קירחוף, סכום הזרמים הנכנסים שווה לסכום הזרמים היוצאים. כמו שתכף תראו, אני אכתוב את זה, ואז נפתח, ונקבל משוואה שהשטנץ שלה זה כמו G1-1, G1-2. אנחנו במקום לפתח כל פעם את המשוואות מחדש, נתתי לכם תבנית. אנחנו לא צריכים לעשות הרבה אלגברה, פשוט מזהים. מה זה G14? 0. מה זה G42? 1 חלקי 12. גמרנו, מציבים, מקבלים את התוצאה. פה בלית ברירה אני אפתח את המשוואה. שימו לב. אני אסמן פה, נגיד I3. ככה אני אסמן את הזרם. פה חבר'ה, אני יודע בוודאות שיש לי 2 אמפר. נקרא לזה I2. בסדר?
ולזה אני אקרא, אני יודע מה? ה-1. ה-1. גם עובר 1. אוקיי. אני יודע מה, לפי אותו עיקרון. זה I3. נקרא לזה I4. כן, I4. I5. I6. תשאלו אותי איך סימנתי את הכיוונים? סתם, איך שבא לי. אבל אחרי שסימנתי את הכיוונים, אני חייב לדבוק בזה לפי החישובים שלי. פה תראו מה אני הולך לעשות. אבל לא יכול להשתנות, אם טעיתי, יצא מינוס, לא להיבהל. לא, אז אתה לא הופך את הכיוון? לא הופך, בוא תראה. בוא תראה. בוא נעשה KCL בעת צומת 3. וגם צריך לעשות KCL חוקי חוף וזרמים בצומת 2. שימו לב, הרי המקור מתח האידיאלי מפיל לי שתי משוואות, גם בצומת 3, גם הוא קשור לשני הצמתים, אז אני צריך לראות את ההשפעה שלו על שניהם. זאת השיטה. אוקיי, לפי מה שסימנתי חבר'ה, אתם רואים ש-I1 ו-I3 נכנסים, I2 יוצא, מסכימי? אז אני כותב פה I1 ועוד I3 שווה ל-I2. אתה רוצה להעביר אגף? שיצא 0, אותו דבר, אז אני כבר חסכתי שלב. ולצומת 2, סגל טוב, זה I4 ועוד I5 שווה ל-I3 ועוד I6, סימנתי את זה. עד פה בסדר? אוקיי? טוב, נחמד מאוד. מה אני עושה עם הדבר הזה? I2 זה פשוט 2. איפה שאני יכול להציב מספר אני מציב. I3, הלוואי והייתי יודע אותו. I1 אתה יכול לדעת. איך אתה יכול לדעת את I1? זה לא 20 חלקי 6. זה זרם קצר של ענף, זה לא זרם אמיתי. עכשיו, מהכיוון שסימנתי פה של זרם, אוקיי? בואו קצת תחשבו, אם ניקח את הענף הזה בצד, אני מסרטט אותו. אני סימנתי שהכיוון של הזרם הוא כזה, אוקיי? איך ישבנו זרמים במתחי צמתים? הרי פה יש צומת 3, פה יש צומת 1. מפרש פוטנציאלים, פחות מקור המתח. יפה. מה תמיד, מה תמיד עשינו? תמיד סרטטנו מקור מתח וירטואלי. אני לא יודע, 3 או 1, מה יותר גדול? אין לי מושג. אני לא יודע מי יותר גדול מביניהם. תראה בוא, אני לא יודע. בוא נניח 3 יותר גדול. אם הזרם זורם, אוקיי? בכיוון כזה, מסקנה שה-20 וולט גדול יותר גדול מ-U3-1. אתם איתי חברו? כן. חייב להגיד את זה. אוקיי, מה יצא לי מכל הבלגן הזה? ש-I1 זה 20 פחות U3-1 חלקי 6. עד לפה זה בסדר? כן. איפה הבאת את ה-3 ו-2? לא, זה לא ה-3 ו-2, זה ה-2-3. עכשיו כל המשוואה, תסתכל. I1 זה זה, I3 זה זה, I2 זה זה. מסכים? עד לפה טוב? יוב. עכשיו מתחילים את העבודה האלגברית. ברוך השם. זה כבר החלק הקל יותר. לא להיבהל. זה 20, עכשיו, מה זה U3-1? זה V3 פחות V1. אז זה פה בסדר? אתה צודק, דרך נציב אותו. אומר רמי בצדק, את V1 אני יודע. זה 20. זה 20, בוא נציב. 20 פחות V3 ועוד, זה מינוס מינוס חבר'ה.
יוצא פלוס. פי חלקי 6 ועוד I3 שווה 2. אני אקבל שזה 40 חלקי 6 פחות V3 חלקי 6 ועוד I3 שווה 2. עד פה איתי חבר'ה. תעזרו לי בבקשה. מה זה 40 חלקי 6? שש ושני שליש. שש ושני שליש. שש ושני שליש. זה יוצא 6.666 פחות זה שישית V3 ועוד I3 שווה 2. עוד לא התחלנו, כבר אתם מתעייפים? אוקיי? ככה צריך לעשות. ככה אתם צריכים לפתור כל מתחי צמתי. ככה, לכל צומת. ככה. אוקיי? עכשיו, מה שאני הולך לעשות, עם כל הכבוד, יש לי פה שתי משוואה ושני נעלמים. אני אגלה לכם, אעשה לכם ספוילר. אני צריך להשתמש גם בזה. ואני הולך להשוות בין I3 ל-I3, כי זה הדבר היחיד שמקשר ביניהם. אם קצת נסדר את זה, אין לי מקום, כי אני רוצה לשמור את זה לצד השני, אז אם נעביר אגף, אני מקבל I3 שווה לשישית V3, ואם מעבירים את זה אגף, מינוס 4.666. עד פה בסדר? יופי. בואו נעשה עכשיו את הצד השני בטוש שחור, שתראו את ההבדלים. אוקיי, בואו תעזרו לי. I4. I4, לפי הכיוון של הזרם, מה אני צריך לכתוב? שאחד יותר גדול. יפה מאוד. אני כותב ש-U1, 2 חלקי 10. מסכימים או לא מסכימים? שוב, שוב, שוב. לפי הכיוון של I4, צריך להגיד שהמתח עליו זה U1, 2. זה V1 פחות V2 חלקי 10. איפה אני אכתוב את זה מפורש? ועוד, מה זה I5? I5 לפי כיוון הזרם, שימו לב, זה U4-2, תסתכלו טוב, U4-2 פחות 4 חלקי 12. הנחת שזה 4-2 בגלל כיוון הזרם? כן, הזרם זורם לתוך 4 וולט, מסקנה, המתח על הענף יותר גדול. אוקיי, אז זה U4-2 פחות 4 חלקי 12 שווה I3 זה נעלם ועוד I6 מה זה? I6 זה V2 פחות 0 חלקי 5. מסכימים? אז זה U2-0 חלקי 5. צריכים בעיקרון לצייר כל ענף כזה כדי לעלות? לא, אתה צריך לעשות את זה בראש, אתה רוצה לצייר? לבריאות. שים לב מה אני חסכתי ממך כל פעם? זה מה שהיית צריך לעשות! ועכשיו מתחיל תרגיל באלגברה! אתה מבין למה מתחי צמתים זה שיטה שנואה כל כך על האנשים? מה זה? קטסטרופה! בשיטה הזאת אתה יכול לעשות יותר משלושה צמתים, נכון? אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אבל אנשים תקעים באלגברה. זה עוד לא נורא. נגיד ולא טעית. עכשיו לפרק איזה זה הולכים לאיבוד. אבי, שאלה. כן. עשית מינוס 4 בגלל הכיוון של המקום מתח? 4? כן, תחשוב, יש לי את הענף, ואני טענתי שהזרם הוא ככה. זה צומת 4, זה צומת 2. מה אני חייב להגיד? זה פחות זה. בסדר? יש בזה הרבה מן ההיגיון, זה לא כזה מתוסבך. עכשיו, מתחילים את האלגברה. פה זה V1 פחות V2 חלקי 10. ועוד, זה V4 פחות V2 פחות 4 חלקי 12. זה I3, ועוד, זה V2 חלקי 5. עד כאן בסדר? V1, אני יודע אותו. 20. זה 20. ברשותכם, אני קצת אריץ עניינים. זה 20 חלקי 10, זה 2. פחות עשירית V2, תבדקו שאני עושה פדיחות, זה
1 חלקי 12 V4, פה זה מינוס 1 חלקי 12 V4. למה 1 חלקי 12? כי זה המקדם של V. V2, לא? כן. V2. מינוס 1 חלקי. כתבתי פעמיים, אתה צודק. תודה. שווה I3. מה עם מינוס 4? ועוד מינוס 4 חלקי 12, יוצא מינוס 6. וזה V2 חלקי 5. תאמינו, לא החלק המסובך, סיימנו. עכשיו מה צריך לעשות? לסדר, להעביר את זה אגף ולסדר הכל. לא להיבהל. בואו רגע נראה מה יש לי כאן. 2 פחות שליש. 1 ושני שליש. יוצא 1.666. אוקיי, תעזרו לי בבקשה. יש פה 1 חלקי 10 ו-2. 1 חלקי 12. מוכר לכם המספרים האלה? מה זה 1 חלקי 10? ג'י, אחד ג'י. זה מוליכות. מה זה 1 חלקי 12? זה מוליכות. מה זה ה... גם פה יש. 1 חלקי 5. זה מוליכות. אם נכנס את הכל, זה יוצא לי ג'י מסוים. מהמטריצה שאנחנו מכירים. תראו איזה הבדל. אבל זה אותו נעלם בכלל? זה V2 וזה V3. אני יכול לחבר אותם? לא, אני מחבר רק את ה-V2 עכשיו. שיהיה לך נוח, אני אעשה את זה בצבעים. אבל אני צריך לקחת את זה, את זה ואת זה, אוקיי? תעשו לי, תעזרו לי בבקשה, עשירית ועוד 1 חלקי, סליחה, מינוס עשירית ועוד 1 חלקי 12 מינוס 1 חלקי 12 לא מינוס 1 חלקי 12 שניהם במינוס, סליחה כולם במינוס אני התבלבלתי מינוס 1 חלקי 10 מינוס 1 חלקי 12 וגם מינוס 1 חלקי 5 כמה זה ביחד? מינוס 23 חלקי 60. יופי. V2, ברוך השם. מה עוד? V3, אין לי. V4. רגע, איך זה קורה? תסתכל אחרי זה בשקט. ועוד 1 חלקי 12, V4 שווה I3. אוקיי? לא להיבהל, עוד מעט מגיעים לסוף. מה אתה רוצה? מה עם כל הצד? חבר'ה, חבל עכשיו על האלגברה. חבל, שימו לב, מה שדפוק לכם זה אלגברה. הרחבה על זה אחרי זה בפתרון המוכן. עכשיו כרגע, תראו שאתם מבינים את זה. מפה לפה זה אלגברה. אין בזה טיפה תורת חשמל. מה אני עכשיו הולך לעשות? יש לי נעלם, יופי. יש לי נעלם. אני אשווה ביניהם, אוקיי? יש שלושה נעלמים. בלי קשר לנעלם ויש שלושה נעלמים. כן. אתה יודע למה קוראים לזה סופר צומת? יותר עבודה. אתה יודעת שצומת שלוש כסופר צומת, וסביבו אתה מסובב את כל הפתרון? נקרא לזה ככה. אוקיי, אז הנה, אני כותב עכשיו I3 כחול שווה ל-I3 שחור. בסדר? אמי, אחרי זה יוצא לך משוואה ואתה מציג אותה שם? בדיוק, בדיוק. ושם אני חותב, הנה. בואו תסתכלו. אני כותב שישית V3 מינוס 4.666 שווה, אני כותב את זה. איך, אפילו נכתוב את זה ככה. 1.666 פחות 23 חלקי 60 V2 ועוד 1 חלקי 12 V4. שכחתי משהו? לא. לא. עד לפה בסדר? עכשיו תראו מה אני הולך לעשות. את המספרים אני אעביר לצד הזה ואת הנעלמים אעביר לצד השני. למה? סבלנו. אבל V2 ו-V4 יש לך שם. עכשיו בואו נעביר אגף. תסתכל טוב, יוצא לי שזה 23 חלקי 60 V2. זה הכחול נמצא לי פה ועוד שישית V3. מעביר את ה-V4 לצד שני מינוס 1 חלקי 12 V4. יש? איתי? פה יש לי 1.666 פלוס 4.666. עד פה בסדר? תעזרו לי בבקשה, כמה זה שווה? 6.33. כמה? 6.33.
זה יוצא לנו 6.333 אמפר ביחד. אולי כבר נהפוך את זה לכתיב של מטריצה. יש לי פה V1. לא, זה S9 ממש. שימו לב. 0. 23 חלקי 60. כפול 10. 60. מינוס 1 חלקי 12. לא, אבל אתה מציב את זה בנעלם, אהוב? אני מציב את זה בשורה החסרה. V3. וזה כמה אמרתם? 6.333? זה מה שכתוב כבר בהתחלה. רגע, איפה ה-V2? ביאמרו. הדבר הראשון זה כנגד V1. המקדם השני, כנגד מה שיש לפני V2. אתה רואה שאין לך פה V1? כן. רואה את זה? אז 0. V2, כתבתי. V3, כתבתי. V4 כתבתי, זה שכתבתי V3 כאן זה אומר שאני הולך לשתול את זה בשורה השלישית. וגם יצא לי פה מספר, מה המספר הזה הולך להיות? כאן, איתי? בסדר? תעשה פאוז רגע. יש? בואו תראו חבר'ה, בינתיים אכלתי קצת את הלוח, אוקיי? ושתלתי את המשוואה השלישית שיצא לי מכל הסמטוחה של הסופר צומת, שתלתי אותה בתוך ארבע משוואות בארבעה נעלמים. שמנו לב, אם היה לנו מחשבון של ארבע משוואות, מציבים את הכל, מקבלים. שמנו לב שגם לא צריך מחשבון של ארבע משוואות. למה? אתם רואים את העמודה של V1 בשלוש שורות האחרונות? אפס, אפס, אפס. כאילו... הנעלם הזה בכלל לא מופיע במשוואה, ואני גם יודע את הנעלם הזה, הוא שווה 20. בפועל, אני יכול להציב במחשבון שלי שלוש משוואות ושלושה נעלמים. הצבתי, V1 אני יודע, וקיבלנו את V2, V3 ו-V4, רק נשלים את הפתרון. אני מזכיר לכם שרציתי לדעת את ההספק של RL. אז ההספק של RL, PRL, זה המתח עליו, כולם מבינים שזה 11.0, זה V2, זה 11.337 בריבוע חלקי 5. כמה זה? מישהו יכול לחשב? 25.705. יש אישור? עכשיו, מה רציתם? מה רציתם לשאול? מה לא מובן? אם הייתי עושה נניח בהתחלה V2 פחות V3, אז הייתי כאילו מוצא את V2.